סייעתא דשמיא ממשיכים ספירת העומר בשאר התפילה, שהוא מקביל לשאר הכוונות. אז אתמול אמרנו בכללות, עכשיו רק נסביר לעניין המוחין, איזה מוחין מקבלים בכל שבוע ושבוע, איזה כוונות. כן, זה בדיוק המשך לפי שהפסקנו אתמול. אז השבוע הראשון כבר נתבאר שהוא במוח החוכמה, ואלו הם שבע בחינותיו. עכשיו נראה מה השבע בחינות של השבוע הראשון, של הכוונה שזה חוכמה שבעצם גמרנו אותו מתי? במוצאי החג, שזה ספירה שביעית. ספירה שביעית, שזה שבע ימים לעומר, נכון? זה סוף השבוע הראשון. אז כל השבוע ההוא זה היה חוכמה. אז מה השבע בחינות שלו? ודע כי אין סדרן עתה כמו בליל פסח, כי אז נכנסו ביחד בבת אחת, אבל עתה נכנסים אחד לאחד ממטה למעלה, ואין שינוי, רק שהקטנות הראשון נכנס אחר גדלות הראשון, אבל בליל פסח היה נכנס אחר גדלות שני. אז הוא אומר, זה לא בדיוק כמו אותו סדר, כי בליל פסח הכל נכנס באותה לילה, פה לא, פה לא, רק, וגם הקטנות ראשון הוא נכנס אחרי גדלות שני, הוא נכנס אחרי גדלות שני, פה הגדלות, הקטנות ראשון נכנס אחרי גדלות ראשון, פה בעומר הכוונה. זה, ושינוי השני שבעומר זה בשבע ימים, אתה עושה את זה בשבע ימים, בליל הסדר עשית את זה בלילה אחד. והטעם עצמו אשר ביארנו שם הוא כאן, אלא שעתה שכבר נכנסו בליל פסח, אין צורך אתה רק שייכנס אחר גדלות ראשון, ואיננו צריך להתאחר עד גדלות שני. זאת אומרת ככה, בליל פסח אמרנו אחיזת החיצונים, כי אני בעיבור, אז אני מפחד מאחיזת החיצונים, לכן הקטנות ששם יש יותר אחיזת החיצונים, אני מעכב אותה, אני מעכב אותה עד אחרי גדלות שני. אבל בספירת העומר שכבר נכנס הכל בליל פסח, וכבר עליתי דרגה שאני נקחה יניקה, אז זה קצת פחות אחיזה, אז לא צריך לאחר, לא צריך לחכות לגדלות שני. מספיק אם אני מכוון, כי אם אני מכניס את הקטנות אחר הגדלות ראשון. וזה סדרו, אז הנה, זה הסדר שאנחנו צריכים לכוון כל שבוע ושבוע. זה לא משנה איזה בחינה. כל השבע דבר, כמו שנזכיר עכשיו, את הסדר שנזכיר עכשיו, הוא לכל השבע שבועות, כולם. ההבדל זה יהיה, האם זה יהיה בחוכמה, או זה יהיה בבינה, יהיה בדעת, יהיה בחסד, יהיה וכו'. זה יהיה ההבדל. בזה ספירה. אבל במוחין, כל מה שנזכיר עכשיו, זה יהיה כל שבוע אותו דבר. אז יום ראשון, חוכמה דגדלות ראשון דאבא, והוא קודם אל אמא. קודם אל אמא. זאת אומרת, ברשש, זה נקרא גדלות ראשון דישס. ישראל סבא. ככה זה נקרא. גדלות ראשון דישס, דישראל סבא. זה, עכשיו, אם זה שבוע ראשון, זה יהיה בחוכמה. אבל עכשיו שאנחנו באמת, אנחנו יום השמיני, עכשיו, אז באמת מה כיוונו אתמול בלילה? כיוונו גדלות ראשון דישס, דישראל סבא, אבל בבינה. אבל בבינה, זה ההבדל. והיא הוויה דאב. זה מה שכיוונו, אבא ידע אב. נמשיך. יום שני, דיינו היום בלילה. היום בלילה זה יום שני. גדלות ראשון דאמא, והיא הוויה דאב. גם כן הוויה דאב. שבלשון הרשש מה זה נקרא? גדלות ראשון דתבונה. זה יום שני. אבל כל זה דבינה, כי השבוע זה בינה. כי אנחנו בשבוע השני. כן, לצורך העניין. יום שלישי הכוונה מוצאי שבת. רק לצורך העניין, כן, אני דוגמות. יום שלישי שזה יהיה מוצאי שבת, זה קטנות השני. קטנות השני, וזה שם הקדת. שם הקדת בבחינה חמש אותיותיו, זה האותיות בלבד. כאן נזכר לאל לפסח, אז זה יום השלישי, זאת אומרת, מוצאי שבת, שזה נקרא קטנות שני, דאבא ואמא זה נקרא, כי זה ביחד. קטנות שני, כי בקטנות תמיד זה ביחד, והגדלות זה בנפרד. אז זה נקרא קטנות שני דאבא ואמא, זה שם הקדת. אבל כמובן השבוע, כבן שבוע שני, זה בינה. היום רביעי, שזה יהיה
זה הכוונה של יום ראשון בלילה, נכון? יום ראשון בלילה זה יום רביעי של השבוע של ספירת העומר. אלור, יום רביעי גדלות, גדלות שני דאימה, זהו. למה? כי בגדלות זה בנפרד. גדלות זה בנפרד, זה גדלות שני דאימה, והיא הוויה דאב. כי זה גדלות שני דאימה, הוויה דאב. יום חמישי של הזה, אז לצורך העניין זה יהיה יום שני בלילה. יום שני בלילה. עכשיו זה קטנות, קטנות ראשון, זהו אלוקים, זה אלוקים ביהודין. זה קטנות ראשון של שניהם. של שניהם, של יסות. קטנות ראשון של יסות, זה כי בקטנות זה ביחד, זה יום רביעי. עכשיו יום שישי, יום שישי, יום שישי זה יוצא יום, יום שלישי בלילה, בשבוע השני, יום שישי. זה רשימו דגדלות שני דאבא, והיא הוויה דאב, כי גדלות, הגדלות דאבא, גדלות דאבא נכנס ביומיים. הרשימו זה יום, זה, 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 זה יום שישי של הספירה של אותו שבוע. היום זה, ויום, עכשיו יום שביעי, דגדלות שני עצמו דאבא, והוויה דאב, זה כל שבוע זה יצא ביום רביעי בלילה, כמו, כמו השבוע הראשון. כי כל, כל שבוע, יום רביעי, תזכרו. כל, כי בכוונות אני חייב לזכור, כי בכוונות זה הכי ארוך. הכי ארוך, הכי ארוך זה, זה סוף שבוע. סוף שבוע, שכל, זה, זה יהיה כל, כל יום רביעי, ב, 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 בספירה של השנה הזו, כל יום רביעי בלילה, זה יצא ארוך. אז יום ש... השמה זה עצמות, עצמות דה גדלות שני דה אבא. אבל כל זה בבינה, כי אנחנו בשבוע השני. עכשיו בזריזות, בזריזות נעשה עכשיו את שאר, שאר השבועות, כי השבוע הראשון זה בחוכמה, שבוע השני כולה בבינה, ולכן כולה בהוויה דה סג. ונדה, בשבוע הראשון שזה היה חוכמה, לכן אמרתי לך, זה הוויה דה אב. אבל, אבל שבוע שני, הוויה דה סג, זה בבינה. כמו השבוע הזה, כמו השבוע הזה, זה הוויה דה סג. יום אחד בינה דה גדלות ראשון דה אבא, והיא הוויה דה סג, כמו שאמרתי, שזה ישס, כן? ישס. יום שני בינה דה אימה, שזה דבונה, כן? דה גדלות ראשון, זה הוויה דה סג. יום שלישי זה קטנות שני, דמוח בינה, דמוח בינה, ופה זה אבא ואמא, כי אמרנו קדנות זה ביחד, אבא ואמא, וזה הקדת. אבל איזה הקדת? שבוע הראשון זה היה הקדת של האותיות, דחוכמה זה אותיות, חזק וברוך. של הקדת דחוכמה זה אותיות, אבל עכשיו זה הקדת של השבוע השני זה בינה, איך, איך זה? בחינת, בחינת היותו מתחלק לאם גל, אם אתם זוכרים, שא' מהם לא מתחלף, אבל להי, להי, זה הגמטריה שלו, זה גל. מה יותר דינים, אקדת או אמגל? עכשיו, אקדת... שתי זה אחוריים. כן, אבל לא, זה לא אחוריים, חס ושלום. לא? חס וחלילה, לא, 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 לא. אקדת זה מיתוק של אלוקים, זה לא אחוריים. זאת אומרת, לקחתי את האותיות הקודמות, כשאתה לוקח את האותיות הקודמות של השם, זה מיתוק. זה מיתוק, חזק וברור. חזק וברור. אז אתה, אני חשבתי שאתה שואל ש... קוזו, זה... תעזוב עכשיו קוזו, זה, תעזוב שם, זה בהוויה שם. בסדר. זה הקדימות. הקודמות, הקדימה כאילו. לשון קדימה, כן? הם, בסדר. זה שם בהוויות, כי יש לי סיבה שם. כי אני עושה עכשיו, אני הפוך, אני רוצה עכשיו שם יותר דינים, כי אני רוצה לשמור על הבית. לכן זה מזה באחורים זו. תעזוב, זה משהו אחר. פה עכשיו אני מדבר על אלוקים, שאני ממתק את, את השם אלוקים, אני לוקח את האותיות הקודמות, הלפני, שלפני הכוונה. שלפני. אוקיי, אז... זה אז... מיתוק. זה מיתוק. בסדר, זה אוקיי, אני... לא, לעצמי אני רוצה. כן, אז ככה. אז יוצא, יוצא ככה, יוצא שאני חשבתי שאתה שואל, אתה שואל שאלה, מה יותר מיתוק? אז התשובה היא, כן, האותיות, זה האותיות. זה. התשובה היא זה האותיות. אז בחוכמה זה יותר מיתוק, לכן זה אותיות, אותיות. עכשיו, בשבוע השני זה קצת פחות, לכן חלק זה אותיות זה אם, זה אם, וחלק זה גמטריה. חלק זה גמטריה, גמטריה זה פחות מאותיות, צריך לדעת. גמטריה זה במלכות, זה פחות. הכוח של הגמטריה זה פחות, זה שורש שלו הוא פחות מאותיות. טוב, בוא נמשיך. מתחלק הרי לאם גל,
כנ"ל בליל פסח. עכשיו, יום רביעי, זה בינה, כן? בינה דאימה, זה גדלות שני. אז אמרנו, גדלות שני דאימה, זה בנפחד, הגדלות. והיא הוויה דסה, כי זה יום שני, זה שבוע שני. זה בינה. יום חמישי, זה קטנות ראשון, אמרנו, זה ביחד. דמוח בינה, וזה אלוקים דמילוי הין. כי זה בינה, זה הין. דיודין, זה היה בחוכמה. דיודין, זה היה בחוכמה. עכשיו זה הין, כי זה הבינה. וזה קטנות ראשון, דיישות. עכשיו יום שישי, יום שישי זה רשימו. יום שישי זה רשימו דבינה דגדלות שני דאבא. אז רשימו דגדלות שני בבינה, וזה שם צג. עכשיו, יום שביעי זה גדלות שני, זה עצמות. דגדלות שני דבינה דאבא. דאבא, בינה דאבא. אז זה הוויה דסה, כי זה בבינה. יום שבוע שלישי, כולה בחסדים, דדעת וכולה בהוויה דמה. זה הוויה דמה. הוויה דמה זה אותו דבר. אז יום ראשון זה גדלות ראשון, גדלות ראשון די ישס, יפה, וזה הוויה דמה. יום שני זה גדלות ראשון, די תבונה, הוויה דמה. יום שלישי זה קטנות שני, אמרנו קטנות שני, קטנות שני דבא ואימא, וזה הקדת, זה הקדת, אבל הקדת באותיות שלו. הכוונה, ג' פעמים יבוק, וכמו שאמרנו, מה הוא בן וכו', כל החשבון האותיות, עם האותיות עצמם של הקדת, עד שאתה מגיע באמת לעין האותיות. כמו שלמדנו, בקוס השלישי, דליל פסח. עכשיו, יום שלישי. עכשיו, יום רביעי, זה גדלות שני, אבל דאימה. אבל דהוויה דמה, כי זה חסדים דדעת. יום חמישי זה קטנות ראשון, דיישות, זה אלוקים דאלפין. זה אלוקים דאלפין, אבל א' של בחסדים זה יוד וו יוד. זה יוד וו יוד. יום שישי זה רשימו דגדלות ב', דגדלות ב', זה אבא, של אבא, וזה הוויה דמה, כי זה יום שלישי, כי שבוע שלישי. עכשיו עצמו זה ביום שביעי, וזה גם הוויה דמה. עכשיו, שבוע רביעי זה גבורות דדעת, כי הדעת הוא לוקח שבועיים. הדעת אתה עובד עליו בספירת העומר, הדעת אתה עובד עליו שבועיים. חסדים דדעת וגבורות דדעת. השבוע הראשון זה יהיה חוכמה, שבוע שני זה בינה, שבוע שלישי זה חסדים דדעת, שבוע רביעי זה גבורות דדעת, הנה. אז כולו בגבורות דדעת זה הוויה דבן. אז יום ראשון זה גדלות ראשון, דיישס, זה הוויה דבן. יום שני זה גדלות ראשון, דתבונה, זה הוויה דבן. יום שלישי זה קטנות שני, לאבא ואימא. זה הקדת, אבל איזה הקדת? בבחינת חשבון עין ד', זה גמטריה. הקדת, הקדתם, כן, זה השם. אתה עושה גמטריה, זה עין ד', זה עין ד'. בלי הכולל, חזק וברוך, בלי הכולל, זה יום שלישי. יום רביעי זה גדלות שני, דאבא ואימא אמרנו. זה ביחד. סליחה, אתה צודק. אתה צודק, הקטנות זה ביחד, הגדלות זה בנפחד, אתה צודק. הגדלות דאימא, נכון, זה הוויה דבן. יום חמישי זה קטנות, זה ביחד. קטנות דיישות, וזה אלוקים דאלפין, אבל האלף, יוד וב דלת. יום שישי זה רשימו, דגדלות בית דאבא. יום שביעי זה עצמות דגדלות בית דאבא. וזה הוויה דבן. למה הוויה דבן? כי זה שבוע רביעי. שבוע חמישי זה יהיה חסד. חסד, אז החסד זה ממש כמו שלמדנו בחוכמה. אותו דבר, מה שלמדנו בחוכמה זה יהיה בשבוע חמישי בחסד. ושבוע שישי בגבורה, מה שלמדנו בבינה, זה שבוע שישי, זה בגבורה. עכשיו, שבוע שביעי, זה תפארת ומלכות. כן, כן. שבוע אחרון זה שתי ספירות. זה חבת חקתם. חוכמה, בינה ודעת, רק הדעת שבועיים. אז זה כבר ארבע שבועות. חבת זה כבר ארבע שבועות. אבל חקתם, חסד, גבורה, ונשאר לי שבוע, זה תפארת ומלכות ביחד.
השבוע השביעי אומר צריך לכוון בה שתי כוונות, שבוע שלישי ושבוע רביעי. אתה לוקח את החסדים דדעת, חסדים דגבורות, ביחד תכוון אותם, תכוון אותם בשבוע השביעי, ביחד. כי אתה היא בסוד התפארת כנגד החסדים, ובסוד המלכות כנגד הגבורות. זהו. עכשיו, בסייעת הדשמיה, ביום בלי נדר, ביום ראשון אנחנו נסתכל על ההבדלים האלו. כל ההבדלים שאמרנו, כן, אז תשתדלו לחזור, שתדעו את ההבדלים, ככה נלמד מה ההבדל בין השבועות וכו'. עכשיו זה אמרנו את השבע שבועות והבדלים. עכשיו רק נשאר לנו, רק אולי להגיד עוד מילה אחת, וההבדלים ביום ראשון, בלי נדר ביום ראשון נראה את ההבדלים. המילה היא ככה, שמה הטעם? מה הטעם לגבי התספורת, של ספירת העומר? מה הטעם? אז ידוע שבשולחן ערוך, לפי איך שהאחרונים מסבירים את זה, כי האחרונים אומרים שנוהגים, נוהגים להתאבל, כך כתוב, נוהגים, כך הוא כותב על חזון עובדיה, חזון עובדיה עליו השלום, נוהגים להתאבל על 24,000 תלמידים של מי? של רבי עקיבא, יפה. נוהגים להתאבל, כך הוא כותב, אבל בשולחן ערוך לא כתוב מילה אבלות. כתוב את המנהג שלא להסתפר עד למדלת. לפי השולחן ערוך עד למדלת לעומר, הוא כותב לגבי חתונה, שזה יכול להיות. אז נכון, אז העניין של השמחה. של השמחה לפי הפשט. לפי הפשט זה העניין של השמחה. לכן כתוב באחרונים שנוהגים להתאבל וכו' וכו', ולכן לא עושים את השמחה, לכן עשו במוזיקה, כי זה עניין של שמחה וכו' וכו'. אבל צריך לדעת, שלפי הקבלה, לפי הארי, זה לא עניין של אבלות, ממש לא. זה עניין של דינים. וזה מה שלמדנו עכשיו. מה למדנו עכשיו? שכל ספירת העומר זה קטנות. קטנות, כי זה יניקה. ליל פסח זה היה עיבור, ועכשיו זה קטנות, זה יניקה. אז כל המגבלות האלו של התספורת וכו' וכו', זה מטעם יניקה. יניקה שהכוונה זה קטנות, ושערות זה דינים. לכן אני לא מתעסק בהם. לפי זה, אומר הארי, אין דבר כזה שבלמד דלת לעומר יהיה מותר. ולפי אשכנזים זה בלמד ג' מותר, אין דבר כזה. לפי זה מה ההבדל? מה ההבדל שאתה סופר יום 40 או יום 30? אין הבדל. שבע שבועות ניקה. זה חטיבה אחת. אבל ברגע, זה רק רב כדורי עליו השלום, רב סלמן מוצפי עליו השלום. ברגע שספחת היום 49 יום לעומר, שהם 7 שבועות, ברגע שספרת עם הכוונות וזה, הם היו רצים לספר אחר כך. לא מחכים לבוקר. בערב? כן. הם ספרו, זהו, ספרנו, נגמר הסיפור. הם עד להגיד לך כמה זה קשור אחד לשני. שלא יהיה נתק. לא, את האמת, אני לא עושה את זה. כי למה לא? הרבה מקובלים... לא, הרבה מקובלים לא הסכימו לזה. למה? כי מסתפחים ביום, לא בלילה. ביום, לא בלילה, הבנת? בסדר, אבל ככה, אני רק מסביר לכם, ככה הם עשו. ככה הם עשו להגיד לך, נגמר, לכן רצו להסתפר. לכן, מי שרוצה להסתפר בלילה, אין בעיה. אין בעיה, ודאי שאין בעיה. אבל... ביום 49 בלבד. בדיוק. יום 49 בלבד. אבל מי יהיה טוב, ויש לך ספר בבוקר, מה אתה צריך בלילה? בשביל מה? כאילו הסתיים התקופה. אם תגיד לי, כמו המרחו, מרחו לפעמים היה מקדים קצת, כי לא היה לו ספר תחת ליד. אז אם היה לו ספר אפילו לפעמים פה ושם, כמה שעות פה, אז הוא היה מסתפר, כך הוא אומר, המרחו, על המשל. בסדר, זה משהו אחר. אבל אם אין הבדל, אם אין לך הבדל בין הלילה, זה תעשה ביום. זה רק, בסדר, זה לא... עכשיו, אני קודם... עכשיו, מצד שני, מה שרוצים לפעמים אנשים נמנעים, מלעשות עסקים, מלעבוד, מלקנות בית. זה לא שייך. לא שייך. בשביל מה? מה הקשר? אין איך להגיד. אז הם רוצים בגלל האבלות, כאילו. אבלות, אז מה? מה, אדם עכשיו, הוא מצא בית עכשיו כמו שצריך. מה הוא יגיד לו, אני לא קונה כי זה ספירת העומר? מתי שלא, אם הוא מצא, וזה מוצא חן בעיניו, וזה עונה על הצרכים שהוא צריך, לא כל יום. בוא חושב, יש הרבה ביקוש של דירות.
דירות זה דבר שאפשר לומר, זה נושא לא פשוט, שמקילים בהרבה דברים. אפילו בשלושת השבועות, שמה זה ממש אבלות. שמה זה ממש אבלות. החורבן הבית וכולי, כן. ושמה שהרבה קולות שזה מגיע. אפילו למשל הרב עובדיה מתיר למשפחה מרובת ילדים, שפתאום עכשיו יש להם שעת כושר, וקיבלו אישור להרחיב את הבית, הוא אפילו התיר להתחיל בשלוש השבועות. כי זה מצוקה. בדיור, בהרבה מקרים זה מצוקה. אז פה שמצאת בדירה, שזה עונה לצרכים שאתה צריך וכו'. אז מה אם זה ספירת העומר? אתה יכול. יש לך עסקה, אז מה אם ספירת העומר? אתה יכול לעשות העסקה. ודאי, בוודאי ובוודאי שמותר כל הדברים האלו, ולא צריך להימנע, ממש לא. וגם אדם שבעל הברית, שיש לו ברית, או סיום מסכת, אבל לפי הטעם הזה של הארי, רוצה להקל עכשיו בגלל שהוא בעל הברית, שיש לו סיום מסכת, נכון? או פדיון הבן, זה מצוות בשעתם. או למשל, בר מצווה, שזה מצוות בשעתם, שיצא בספירת העומר, אם הוא רוצה, אם יש לו על מה לסמוך, להקל במוזיקה למשל. כי זה מצוות בשעתם, כי זה רק עניין של דינים וגבורות וכו', זה לא עניין של אבלות, לפי הקבלה. לפי הקבלה זה לא עניין של אבלות. לכן יש לו על מה לסמוך, אם זה מצוות שבאו בזמנם. אז איך זה משתלב עכשיו עם מה שאמרו חז"ל לגבי כן? תלמידיו של רבי עקיבא? אז זהו. זה מה שאמרו, מה שקרה בתקופה הזו, זה בגלל הקטנות. זה בגלל התקטנות, לכן במה כן צריך להיזהר? מחלוקת. מחלוקת בקטנות זה מסוכן. זה אש אוכלת. בר מינן. תברח מזה כמו שאתה בורח מהאש. כמו שהיו אומרים לך, יש פה פצצה. פצצה, כל הזה הולך להתפוצץ עכשיו. מה, היית נשאר פה? באדר חברו. היית רץ כמו לא יודע מה. בגלל שהקטנות זה ביחד. אתה רץ רק להציל את עצמך. באדר חברו, בין איש לאשתו, בין בעסקים, שיטה. בין אדם, בין איש לאשתו בבית. בין ההורים לילדים. אחים. לפעמים ההורים חושבים מה, זה הילדים שלהם, אז מותר להם הכל. מה קרה? תירגע. ילדים זה גם בני אדם. מה קרה? בטח, צריך לכבד אותם. מה? זה. וזה. לגבי מכות, למשל. בגלל שרוצה לחס ושלום ללכה, זה היום זה לא חינוך בכלל, היום כולם מסכימים, מכות זה לא חינוך, צריך הסברה, צריך סבלנות, צריך זה, צריך הרבה חום ואהבה, אבל כמובן, הילד הוא צריך גבולות, אז תשים לו גבולות, גבולות זה הגבורות, תשים לו גבורות, זה גבולות, לא צריך לו מכות ושום דבר, זה גבולות, זהו, תשים לו גבולות, עכשיו, אז כל הדברים האלו, ויכוחים. בין אדם, ויכוחים, בין אדם לחבר. בין השותפים, למשל. בין השותפים. תגיד לו, תראה, אני לא רוצה ויכוח. אם אתה חושב באמת מגיע לך יותר, או ככה, או שאתה מוכן לוותר, כי זה לא משמעותי, לא שווה לך. לפעמים שווים על פרינציפ. זה לא יעשה בספירת העומר. הבנת? אנשים עושים הכל הפוך. מוזיקה הוא לא שם, אבל הוא יריב בשביל הפרינציפ. הוא עשה אפוא, אני מעדיף שעשי מוזיקה, בסדר? כי לפי הקבלה זה לא הנקודה בכלל. הנקודה זה לא זה, זה לא זה. אבל שלא יריב כמו שאומרים לי, לא, לא אכפת לי, אחד אומר לי, לא אכפת לי מהכסף בשביל הפרינציפ. מאכילה, שוטה שבעולם. שוטה, אני קורא לו שוטה. אתה יודע מה זה שוטה? זה שטות מה שאתה אומר לי. רק בשביל הפרינציפ, לא בשביל הכסף. לא הבנתי. זה כמו אדם אומר לי להתאבד בגלל הפרינציפ. מה? מה, זה הבנת? זה אין בזה שום שכל, אין בזה שום חוכמה. לכן, זה אל תעשה. במשפטים עם אנשים? עם אנשים, גם כן, תימנע כמה שאפשר. אבל אם הגיע זמנו, ועכשיו אתה צריך, זה הגנה. כי הם תבעו אותך ואין לך ברירה. וזה הגנה. כי ידוע פה, הגנה זה התקפה. תוקפים אותך ככה הם... אין מה לעשות. אבל חוזים, עסקים, אין שום עניין, שום בעיה, אין כלום. לחתום חוזה, תעשה בשמחה. אין בעיה. עסק, תעשה בשמחה. מצאת בית שמוצא חן בעיניך, וזה עונה על הצרכים שלך, במקום שלך, עם שמש, עם אור, תחתום חוזה, פשיטה, מה שאלה בכלל. אתה רוצה לבקש משכנתא, תבקש. אין בה, כל הדברים האלו ודאי שאין. אבל בין אדם לחברו, זה תקפיד. בינינו, יותר ממוזיקה.
יותר ממוזיקה, תקפיד על זה, תקפיד על זה. כמה שיותר לוותר. עכשיו, זה הזמן לוותר. זה הזמן לוותר, שאדם אומר, לא נורא, לא נורא, אני, לא נורא, אני איתך, לא, לא משנה. העיקר שנהיה חברים, לא רוצה לריב איתך. יאללה, לא נורא, וזה, הבנת? וזה, יוותר בבית, בבית, שיוותר בבית. כמה שיותר, שיוותר, וכו'. זה כן, זה כן, זה יקבל ברכה. זה באמת, מי שרוצה להחמיר עכשיו, זה רק בן אדם לחברו כמה שיותר. מה, כמה שיותר, כמה שיותר, כמה שיותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.